חברת גרופין פועלת כחברה יזמית, מתכננת ומבצעת בתחום המגורים. מאז הוקמה בשנת 1990, בונה החברה בסטנדרטים גבוהים ובטכניקות חדשניות, ובולטת בנוף המקומי בתכנון אדריכלי מוקפד ורמת גימור גבוהה. כבר מעל 30 שנה גרופין מתמחה בבנייה רוויה למגורים ולוקחת חלק פעיל בתחום ההתחדשות העירונית ומרחיבה ביתר שאת את פעילותה ברחבי הארץ. תוך הקפדה על מילוי הוראות חוק מכר דירות, מתן ערבויות בנקאיות לרוכשים, הקפדה על תקנות התכנון והבנייה ושמירת הנהלים והבטיחות באתרי הבנייה ללא פשרות. גרופין ממשיכה בתנופת הבנייה לערים נוספות, ביניהם רמת גן, קריית אונו, חולון, בת ים ואשדוד. בחברת גרופין מבינים את החשיבות והאחריות שבבניית הבית עבור לקוחותיה, ועל כן בוחרת להיות מוקפת באנשי מקצוע ועובדים עתירי ידע וניסיון מתחום הנדל"ן, שפועלים במקצועיות, מיומנות ואנושיות, אשר מהווים את המצפן הארגוני בחברה. לחברת גרופין חברת בת, גרופין 2000, העוסקת ביבוא ציוד מכני הנדסי. שילוב של שתי החברות יחד מוביל ליצירת איתנות פיננסית ויכולות ביצוע מרשימות, וכיום חברת גרופין נחשבת לאחת מחברות הבנייה הדומיננטיות בארץ.